L'chaim. Chaim Chassidim, Bruchim Aboim, to Yisvados Chassidim, marking Chof Beis Shevat, the yard site of Rabbanis HaTzidkonis, the Rebbetzin, which we know that in addition to her being our Gashmistic link to the Rebbe, the Divos had durch hier verbunden the Rebbe mit uns. Also Beruchnis we know, from the little bit we know, from Pnimis HaInyanim, that the Melech, his link to the Am is also connected to the Matranisa. So Lomar sagen L'chaim, L'chaim, V'mechizuk Iskashrus to the Rebbe, L'chaim, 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 the Alei goes Hamoshiach now, L'chaim. I want to share a fascinating nekuda. There's a shlucha. It's a shlucha shel Rebbe. Yes shlucha shel Rebbe. Le Milano, Italy. Ishto shel Reb Gershon Mendel, Olav Shalom. Basi Gorelik. והיא הייתה חניכה של בייס יעקב, אם אני משתדל לדייק בפרטים כפי שאני שמעתי. ובאיזשהו שלב בהליכי החינוך שלה מישהו אמר לה, היה איזה רב בבייס יעקב שאמר לה שסיר שלא נמצא על האש יש גבול כמה יכולה להישאר חם, ובמילא יהודי חייב לדור במקום של יהודים. או שהוא אמר לה את זה כשהיא הייתה עוד בבייס יעקב, או שהוא אמר לה את זה יותר מאוחר כשהוא שמע שהיא שלוחה. בכל אופן, באיזשהו שלב כשהיא הייתה בשליחס, הדבר העיקה ליבה והפריע לה. עד כדי כך שהיא כתבה את זה בפתק המוגבל שהמזכירוס נתן להכניס כשנכנסים ליחידס, אבל בשנים הראשונות זה לא היה כל כך מוגבל. היא כתבה את זה בפתק כשהיא נכנסה עם זה ליחידס. והרבא אמר, הרבא ענה לה שבמה דברים אמורים? כשהסיר הוא לא על האש. כשהסיר הוא לא על האש אז יש גבול כמה יכולה להישאר רותח וקודח מבעבע. אבל כשמדובר על סיר על האש אז הוא תמיד מתחמם מחדש ומתעורר, מבעבע מחדש, אין מצב של התקררות. ובכן, אני רוצה להדגיש כמה דקות. אנחנו למדנו היום ביום את הנקודה של תורה, שהתורה יוצרת חיים, וירא בעל שמו עומד לנגדה. אנחנו לומדים את תורה של הרב, תורתו של הרב, שאנחנו יודעים שמה שנוגע לדור שלנו, הקדוש ברוך הוא אומר דרך נשיא הדור, שבגלל הסיבה הזאת אין שוט מוישה רבינו. אנחנו יודעים משבוע שעבר פרשת ישראל, מוישה רבינו עמד ודן את בני ישראל מהבוקר עד הערב. מה קרה לכל החידושי תורה? מה קרה לכל הדיונים והשאלות התשובות? הגמל הזה ישב על הטנט, על האוהל הזה. מה קרה עם כל הדיונים האלו? והתשובה הפשוטה לזה, זה לא נוגע לדוירס. מה שנוגע לדוירס יגידו דרך הנשיא הדור של אותו דור. או במילא לנו מה שנוגע, מה שהרב אומר לנו. אבל אני רוצה להתוועד, אנחנו יושבים ביחד חסידים, לגעת בנקודה מאוד מסוימת, שאפשר ללמוד את התורה של הרבה, ולאו דווקא להיות על האש. לומדים ציטוטים ולומדים עוד מקורות כדי שנוכל להסביר דברים אחרים, אבל לא חיים, לא יושבים על האש. הסיר הוא לא על האש. יש מצב כזה שחסיד פותח שיחה של הרבה, ובמקום להקשיב למה שהרבה אומר, כל מה שהוא ילמד בונה את מה שהוא כבר יודע. כל מה שהוא לומד זה בא לחזק את השיטה שלו. הוא לא מקשיב למה שהרבה אומר לו פשוט. הרבה מדבר. וזה דבר, זה נקרא לשתות ישירות מהמעיין. צריך פשוט כשמתיישבים ללמוד שיחה של הרבה, פשוט להקשיב לרבה. זה נקרא על האש. אני רוצה לספר סיפור מפליא.
אתם יודעים שהרב הרש"ב, בוא נגיד לחיים ביחד, לחיים. לרב הרש"ב היה סדר מאוד מעניין, שבו הוא אמר חסידס. הרב הרש"ב פנה לפרידיק רבה, הפרידיק רבה עמד מול הרב הרש"ב בסוף החס, והרב הרש"ב כביכול דיבר לפרידיק רבה, וכל התמימים שעמדו מסביב וכל החויזרים כולם הקשיבו. זה הכל היה, הרב הרש"ב הסתכל על הפרידיק רבה. והויו היה פעם אחת שהרב הרש"ב לא היה בעיר, והפרידיק רבה לא היה בעיר, והרב הרש"ב ביקש שיעמוד שם מולו הרב אברהם ברוך פבזנר, השם ינקום דמו, שהיה מראשי החויזרים. זכות עצום, שאנחנו מבינים ככה בזה. ורב אברהם ברוך פבזנר עמד מול הרב הרש"ב משך זמן, או אולי יותר ממיימר אחד, אני לא זוכר את זה במדויק. עד שבאיזשהו שלב הרב הרש"ב ביקש שהוא ילך משם, מכיוון שהוא חשב מחשבה זרה. גוט? אז חסידים הבינו שזה לא סתם מחשבה זרה, כי אם היה לו מחשבה זרה, אז כמו מחשבה זרה שלנו, אז לא היו מעמידים אותו שם, כן? אז חסידים רצו לדעת מה היה מחשבה זרה, שימו לב, הרצח צו, הרט מתקופ. הרב הרש"ב, החסידים נתנו לו לחיים באיזשהו שלב, פשוט לסחוט ממנו מה היה מחשבה זרה. והוא אמר באיזשהו שלב, כשהגיע לנקודה הזאת, הוא אמר שבאמצע להקשיב לרב הרש"ב, הוא חשב שזה הנקודה שהרב הרש"ב כעת מסביר, יש מיימר מאוד דומה. זה היה מחשבה זרה. הרב מדבר אליך. להשוות ולהדגים, כל זה סתירה פשוט להקשיב למלך. אתה באמצע להקשיב. וזה נקרא להקשיב לרבה. בדוגמאות פשוטות, יש באמריקה, יש פתגם כזה, How does it apply to me? איך זה מדבר אליי? אתה יודע שהיסוד, הפרמיס של השאלה הזאת, איך זה מדבר אליי, בא בהנחה שהרבא בכלל לא דיבר אליי. הרבא דיבר עניין למלאכים, ואני ברוב חוכמתי I'll apply it, אני יישם, אני אסביר איך זה כן קשור אליי. זה flawed מעיקרי. תאר לך בן אדם שהוא יוצא מהבית ושואל חבר איך אני מגיע מפה לאיזשהו חנות באמפייר. אומר לו פה כך ימינה, לך 4 רחובות ככה, שמאלה רחוב 1 ו2 רחובות. אז הוא שואל, תגיד לי, איך זה apply to me? איך זה מיושם? שויטה, אני מדבר אליך. מה זאת אומרת, איך זה? אני אומר לך, היה לי בדידי אבא עובדה, אני חושב שסיפרתי את זה פעם, שאני ישבתי ברכב פעם, הקשבתי להתוועדות של רב ראובן דורן, אני זוכר עכשיו איפה זה היה, פשוט. הקשבתי להתוועדות, רב ראובן דורן אומר, באמצע ההתוועדות, הוא נפלט לו, אומר, הרבא פעם אמר לי, אין דבר אבוד. ואני חשבתי לעצמי, מוירדיק. תלך, כל אחד מאיתנו, תשאר לעצמך שנייה אחת, אני שיערתי לעצמי, אם הרבא בקשר עיניים, לקט, הרבא אומר, תשמע, לך אין דבר אבוד. לי אין דבר אבוד. גם ביום הכי גרוע, חוויס שהלכת שמחת בייס שבע עד הבוקר, והחלטת לישון לפני התפילה, וקמת חוויס נשמתי, יום הכי דפוק. ברגע שאתה נזכר שהרבא בדיבור אליך, בקשר עיניים, אמר לך אין דבר אבוד, אתה הופך את השולחן, בשנייה אחת אתה חי, אתה מחזיר את עצמך לתלם, ואתה היפ זכוף. ואני חושב את זה בזמן שאני שומע שרב ראובן אומר, הרבא אמר לי אין דבר אבוד. ואז אני מקשיב הלאה, הוא מדבר הלאה, הטייפ ממשיך, והוא אומר, והרבא בהמשך ההתוועדות דיבר על העניין הזה וזה. ופתאום תפסתי לעצמי, הרבא, כמה עשרות אלפי פעמים הרבא אמר לנו, לכל אחד פה שיושב נשתוק עם פרפלן. אף אחד לא לקח את זה, הרבא אמר לי, ברוך השם, זה כמו שנופל מקרר, כן? אם נופל מקרר, אם זה על בן אדם אחד, רחמנא ליצלן, זה עושה קטשופ ממנו, כן? זה נגמר. אבל אם זה נופל על כולם, זה כמו הספסלים שצפים פה באמצע שמחת תורה. אם כולם ביחד, אז ברוך השם, זה לא על... תמיד, כולם, הכובד על כולם בשווה, ולא נחת על אף אחד.
Kacha Rebbe Omer, Nishtokim Farfallen. The Rebbe says Nishtokim Farfallen. As Avachad, Baruch Hashem, Rebbe lo amar li Nishtokim Farfallen. Amar lekulam, good, Baruch Hashem. Ze lo diber ishi. אז אני רוצה להגיד לכם, הרב מדבר אישי למי שמחליט שהרב מדבר אליו. ואנחנו צריכים להחליט, זה נקרא על האש. שהעניינים של הרב חיים, כשלומדים שיחה של הרב, זה לקחת, להתרגל, למד לשון חולוימר, מה הרב אמר לי בהתוועדות הזאת? מה הרב אמר לי במיימר הזה? זה נקרא לבן, זה נקרא מה שהרב ענה למיסס גרליק, על האש. או במילא, לחיים, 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 אני רוצה לאחל לעצמי ולכל אחד מכם שנקשיב לרבה, פשוט צריך צוהרן, לא להפנות ולא שהרבה אומר והרבה מצטרף ומסביר לכל מיני הסברים שאנחנו כבר יודעים, פשוט צריך צוהרן zum רבן, לחיים, לחיים, לחיים. נמצא איתנו כאן אחד מחשוב החסידים והמקטלגים של העניינים של הרבה, שיחות של הרבה, בפרט שיחס קודש. Without further ado, נבקש לשמוע כמה מילים מאת הרב מיכאל זליקסון. שכוייך. English? Spoken English and spoken Hebrew. Chaim, Chaim, Chaim. English, yeah. There's a word that the Rebbe would begin many times. The Union of Peschim B'dvar Malchus. We find ourselves in Chof Beis Shevat, and in the Sichos from the Rebbe, we find a few times before Chof Beis Shevat that the Rebbe would mention the Rebbitzin. There are a few occasions. At this point, I was matzliach to find 3 times before Chof Beis Shevat that the Rebbe mentions the Rebbitzin during a Farbrengen. Barabbin. The first time is in Tafshin Chof Hei. It was then that the Rebbe spoke a Sicha during the Farbrengen, and it was a Sipur connected with a Sipur, a story that took place in the year Tofrei Samach Vov. It was Achron Shel Pesach, and the Rebbitzin had a conversation with her older sister, and she was asking her, what is the Yom Tov of Achron Shel Pesach? And her sister tried to convince her to answer that it's a Yom Tov like every Yom Tov. The Rebbitzin said it definitely is different, because Achron Shel Pesach we don't make Shechayonu by Lichbenchen, we don't make Shechayonu by Kiddush. Memele, it must be somewhat different. Behind the wall, while they had the conversation, the Rebbitzin was then 5 years old. The Rebbe Rashab was listening in. And the Rebbe Rashab then brought it up at the Suda, and he said that this conversation reminded him something that took place 41 years ago, Tafresh Chof Hei, when the Rebbe Rashab was 4 years old. And the Rebbe Rashab asked, what's the Yom Tov of Achron Shel Pesach? And the Rebbe Marash turned to the Razor and he said, Du hast an Entfer, you have an answer? He says, I don't know an answer. So he said, say, let it go. At that point, the Rebbitzin Dveira Leah, who's the daughter of the Rebbe Marash, spoke up and said she has an answer. So the Rebbe Marash said, if so, tell us. So she explained that the Yom Tov of Pesach is 7 days, then comes the 8th day. The 7 days is when Yidden are successful after 7 days, that they passed in an uneventful manner. The 7 days everything was proper, everything was positive. So they make an extra day, the day of Achron Shel Pesach, to celebrate that they were matzliach in the 7 days. The Rebbe Marash heard it. He says, Dveira Leah, du hast a gute Kopf. You have a good head.
The next day they went to the Tzemach Tzedek, and the Tzemach Tzedek was told the story. This was the last year of the Tzemach Tzedek Baal Medain, and the Tzemach Tzedek then said, "Saguter seichel diker enfer." That it's a good logical answer, intellectual answer. The Frierdiker Rebbe tells us the story in 1940, Tafshin. 25 years later, the Rebbe tells the story. I think the Rebbe mentions the Lashon, the daughters of the Frierdiker Rebbe, and he develops it into a Kinos Teira Sicha. He takes a conversation of two young girls and speaks about it, elaborates on it, and speaks about it barichus, why the first time in Tafresh Chafei it happened at night, and here it's happening in the morning, in the daytime, many different diyukim. Pasha a sikha that goes on for pages. This is the first time that the Rebbe mentioned the Rebbitzin at the Farbrengen. The second time that the Rebbe mentioned the Rebbitzin, which I'm not going to go in, for obvious reasons, I'm not going to go into the details, but basically this was a time that the Rebbitzin was being harassed, and I'm not going to even express the words, but basically it was a time that the Rebbitzin was traumatized, and as the Rebbe then said, b'negea to the situation that was taking place then, that Sarachmanes of mein Balaboste. The Rebbe says, Sarachmanes on my wife. This is what the Rebbe mentioned by Farbrengen, Vayakel Tafshin Lamed Hei. The third time that the Rebbe mentioned the Rebbitzin was Tafshin Lamed Hei. Tafshin Lamed Tes, Chukas. The Rebbe was speaking then about Be'er Shel Miriam. And the Rebbe mentioned the Aloch in Shulchan Aruch that Meitzoi Shabbos there's a custom to draw water, and because since the Be'er Shel Miriam makes her rounds around all the be'eres and mayones, so when a person drinks from that water, meyad misrape mekol tachaluav, they get cured immediately. This is what the Alter Rebbe says. And the Rebbe mentions that, not like the Ramor writes, the Ramor adds, I didn't see this custom. The Alter Rebbe does not say it. Right after that, the Rebbe smiles, and the Rebbe says, ich habe es nicht gesehen bei meiner Keresabais, ich habe es nicht gesehen bei der Schwieger unser zu leben, ich habe es nicht gesehen bei der Schwieger uns allem zu leben. I didn't see it by my wife, by the Rebbitzin. I didn't see it by my mother-in-law. I didn't see it by mother-in-law of my mother-in-law, who is the Rebbitzin Sterne Sora. These are the three up till that generation that the Rebbe met. And the Rebbe concludes the Sikha with a bracha that it should be a healthy week. Begashmias, Beruchnias. A few years ago, I heard a little addition to this story. The Rebbitzin was then in the library. And somebody went in, Vices right behemshach to the Sikha, and they asked the Rebbitzin, does she draw water Mitzvah Shabbos? Although the Rebbe said clearly he didn't see it. So the Rebbitzin said, that's in my man's business. It's my husband's business, it has nothing to do with me. This is something that the Rebbe covers. From these were the three times that the Rebbe mentioned the Rebbitzin before Chof Beis Shevat. If somebody is aware of more, I would greatly appreciate to hear. Anytime the Rebbe mentioned Barabim, B'chayeh, B'chayim Chayus Ebal Medain. On a personal note, my father was a doctor by the Rebbe, the Melech of a cycle of 40 years, from Tafshin Tes, Tafshin Mem Tes, and many times calls would come through in the house. The Rebbitzin would call. Zochisi Batzmi, that the Rebbitzin, that I picked up the phone, and she would say, this is Mrs. Schneerson, and she asked where, and if I can give over a message to my father. It was once, this I heard from my father, which Bechlal he didn't speak much, but this is interesting. One time he mentioned it, could have been past this, it was for a certain point, that the Rebbe, before the Nesios, it was a Shabbos morning, the Rebbitzin didn't feel good. It could have been probably the late 40s or 50 itself. And my father lived then behind 770, where the Kalel was originally. The Rebbe knocked on the door,
and he picked up my father to go to 346 New York Avenue. My father tells me when they went into the hallway of the building, the Rebbe told my father not to take off his scarf yet because there's no Erev in the lobby. This is what he told me. This is one of the inyanim that he told me from then, which was interesting. They heard very little b'chlal from my father. It was after the chassan of my parents that the Rebbetzin asked if she can see the album. She can borrow the album for a night and to return it the next day. We always knew, this is as Chassidim knew, that whenever the Rebbetzin asked for something one night, it was obvious that the Rebbetzin wanted to review it with the Rebbe. The Rebbe was Masadi Kedushin at the wedding. The Rebbe spoke a Sikha. The Rebbe was Magia de Sikha in Tafshin Nun. Today it's in Lekutei Sichas Chelik Lamed in the Sofis of Chanukah. It was a Sikha, it was a Chassan of Chanukah. The Rebbe actually came to the Kabbalah's Panim 10 p.m. 10 p.m. the Kabbalah's Panim began. There were times that the Rebbetzin wanted that the Rebbe should be checked out. The Rebbe himself did not want that my father should come for him. So whenever there was an occasion that the Rebbe was home and she felt that this is a time that she can ask my father to come, so once my father came already for the Rebbetzin, so already the Rebbe consented that if he needs to check him out. Actually, one time when they were coming from the house, the Rebbe was coming back to 770. The Rebbe told my father not to come together with him in the same time in 770 in order they should not know. This was the Lashon. Men soll nicht wissen, als kommt von mir. They shouldn't know you're coming from my house. That's how private the Rebbe kept in Yonam of Health. And that is basically the reason my father, Bechal, did not speak. Decades later, people found out things that they did not hear decades earlier. It was partially closed. In the house, we didn't hear anything. And of course, outside, my father didn't speak. There were also conversations on the phone between the Rebbetzin and my mother. When she would call, there were different times, conversations that went on for 15, 20 minutes. It was a usual pattern. Times she would encourage her with different things. There was one time my father took me along to the house. He was in the late Lametz, and he came to see the Rebbetzin. And he went into a different room, and I remained outside in the lobby, where the Rebbe later davened with the Elam after Chof Beis Shevat. I was just trembling for one thing that was on my mind, that the door opens up and the Rebbe comes in. But Lepeyel, I later found out from another family that the Rebbetzin would notify the Rebbe, or would notify the guests, that her husband is planning to come home, so that's how they knew to leave. After she came out, there was a certain cabinet of chafetzim, kelim of the Rabbeim. There were two kelim that I remember she showed me, two chafetzim. One was a clock. One was a clock, which was a square clock to stand on the table. It showed world time. It showed the time zones around the world. I remember she told me then, das hat mir mein Mann gegeben von Berlin, in Berlin. He bought it as a gift for the Rebbetzin in Berlin, which means in the 1930s, the Rebbe saw something new, which was then something new, relatively new, a clock that shows time zones, and he bought it for the Rebbetzin. The second thing that the Rebbetzin showed me was a psalmim box, a psalmim bixel, which was from the Tzemach Tzedek. Although Bechlal, it's Vachayit and Elibe, although Bechlal, the Rebbetzin was a very private person, to the extent that even when she came to 770, the windows were tinted, the car windows were tinted. It was very hard to see the Rebbetzin. Very, very few people saw the Rebbetzin, came in touch with the Rebbetzin. Either they visited in the house or they delivered something in the house. But Azei Bechlal, it wasn't. Most of the Elam did not see the Rebbetzin in person. The Rebbetzin would drive the Rebbe many times to 770, and before you had a chance anything, as soon as the Rebbe walked out of the car, she sped off.
She sped off. She didn't wait till the Rebbe went in. The Rebbe walked out of the car disappeared. She didn't want anybody to see her. I'll call upon him speaking about Achayit Nalibi. One of the things is we see Pashat the Regesh of Chassidus, how she mentioned it to people in the house. She says she still remembers her Zaydas Tfilas, the Rebbe Rashab davening. She remembers what he said, and it was 60 years later, Tafshin Mems, 1980s. She said she can repeat everything that she heard from her Zayda. Al Zinyonim of Chassidim, an interesting story that I heard tonight. There was a time that the Rebbetzin needed a nurse to help in the house, an attendant, and she needed immediately. And they asked her, what's the rush? In 50 minutes, we can send over a girl from a family which was close to the Rebbetzin, a daughter, she'll help. She says, no, I need Dafka, a nurse. And my husband is waiting, he's not going to 770 till the nurse shows up. And she says, I am very, I don't remember the Lashon, I have present mercy on every moment that my husband could be with Chassidim and Chassidim could be with her husband. And Memela, she cherishes every moment and she doesn't want to take away his time. And therefore she needs it immediately in order that the Rebbe should be able to return to 770. Another inyan, which is an inyan of sensitivity, inyanim of delicateness that we saw by the Rebbetzin, is a story actually that my mother heard from the Rebbetzin, that the Rebbetzin herself told her. And that was a story of Benegiyat, that there was a time once she was driving, and while she's driving, she saw my father was walking in the street, and she saw, it seemed to her that he felt depressed, that he was very down, he fell down, and she felt she wanted to go out and give him some chizuk, uplift him a little. The next moment, this is what she says, the next moment she realized it could be that he's thinking about something and she does not want to disturb him. So she was machlit not to go out of the car. So here you have a person with a sensitivity, with a thoughtfulness. On one hand, she wants to go out to speak with him. On the other hand, she realizes she may be disturbing him. And she decided instead not to do it. Another story which is told, which I'm sure the Elam heard it, this is a story that's printed already in different places, that there's one of the things that the Rebbetzin felt very bad about was Benegiyat, that during the war, there was a time that the Yidden were running, and she felt that she pushed someone. In the rush, in the mehev, the man was going on then, she felt that she gave a push a Yid. And it bothered her very much, and she brought it up from time to time, how this really hurt her. Benegiyah to Mivtzoyim, so there was a story once that Rabbi Yunik went over to a group of Bocharim, and he asked them who was in charge yesterday of the mitzvah tank, and this location. And they told him who was in charge, the Memuna. And he went over to the Memuna and he told the Memuna, he smiled to him, he says, a job well done. Sort of a job well done. It was very nice. Which means he heard from the Rebbetzin that she just passed by and she realized that this was a very nice work done, the Mivtzoyim that day. There's another story that's told Benegiyah to Rebbetzin, which I heard from my Mechutin of Levi Bukit. And this was in Manhattan. And Bocharim went over to the Rebbetzin, not knowing who she is, and asking her if she lights Shabbos candles. So the Rebbetzin asked, why is there a need to light Shabbos candles? So they told the Rebbetzin, the Lubavitcher Rebbe Tazei Geheisen, the Lubavitcher Rebbe instructed it that way. So the Rebbetzin asks her, do you do everything that the Lubavitcher Rebbe tells you? At that point, Rabbi Levi Bukit, who was actually across the street, and she realized he's an older bocher. The Melech, he knows who the Rebbetzin is. He started to cross the street. Immediately, the Rebbetzin said, Kinderlach, I light candles every Friday,
and she disappeared. There was once a nurse who came to the house, and she realized it was an emergency by the Rebbetzin, and she realized that she forgot something. She has to go back to pick it up. When she's running back, Rab Nachum Pinson meets her and says, "Where are you running?" She was the nurse, Faye, she was the steady nurse, said, I forgot something and I have to rush back. He gave her a ride, and he brought her back to the Rebbetzin. The Rebbetzin asked what was going on, and she told him. She told the Rebbetzin. So the Rebbetzin said, make sure you go back to him and thank him for it. The next morning, a knock comes on the door by Rabbi Pinson that the Rebbetzin sent me that I should give over a thank you. There was one time that basically there was it was a Friday night, and a Bocher who ate on the block of President Street on the Rebbe's house, he was a Bocher, then he ate by someone else. And as he's walking through the house, he sees the Rebbetzin comes out of the house, and the Rebbetzin asks, what's happening in 770? My husband did not come home yet. It was about after 11 o'clock. If not mistaken, I think it was this Shabbos Shuvah, Lamed Hey. The Rebbe came out very late from his room. Nobody was around besides Bocherim, and he walked home. So she asked, "Sie gewen auf Farbrengen? Was there a mimer?" And he said, as far as we know, everything was normal. Everybody went home on time. So he was walking with her. While he's walking with her toward Brooklyn, the Rebbe comes. He sees the Rebbe. He runs to the side. So he leaves the Rebbetzin standing alone. So the Rebbetzin said in Yiddish, "Ihr geht überlassen a alte Frui in a New Yorker Gas allein bei Nacht. You're going to leave an older lady alone on the street at night." And he tried to be together with her, near her. On the other hand, the Rebbe is coming. He felt uncomfortable. So it was like hanging back and forth till the Rebbe came, and they met up and they went into the house. I just want to conclude with an interesting inyan. The Rebbe says that the Tanya was divided in the Baal Shemske Reifen. The Rebbe mentioned it in the early years of the Nesios. So we find interestingly that in the Shas we look at the Shiur Tanya of today, there's a Lashon there benegir to Atzvus, depression. Then there's the union of Merirus and bitterment. And then it says, Ve'ezu yizboir b'makom acher. It's explained in a different place. Ve'ez is the gematria of the Rebbetzins name. Und da sagt man, yizboir b'makom acher. But the Rebbe once explained that when it comes to Nyin of Ptira, by the Alter Rebbe we find there is Igeres HaKedesh Simach of Zayin and Simach of Ches, which speaks about Ptira of Tzadikim. So the Rebbe says you need one biur, another biur. The Rebbe says how many biurim we should have. It'll never suffice the inyan of Istalkus of a Tzadik. And this is the word the Rebbe says, Al derech hatzach was the word of b'mokem macher. Mokem macher is that wherever you will look, you'll always have to look for another place. The Rebbe says, a helfen soll sein, vakitze verane shechen yofar, and the Rebbetzin, Reisham, and the Rebbe should lead us, Latzenak, Desh Yerushalayim, Is Hamikdash, and Kedesh HaKadosh. By Chassidische Farbrengen singt man Chassidische Niggin. There's a Niggin that's connected to the Rebbetzin. We know that in addition to the Rebbetzin being like the maskir of the Frierdiker Rebbe in time, that everything had to be edited and everything had to be taken care of and everything had to be monitored. Any paper that came out from Beis Harav and where things ended up in the Shvera Yarn in Ruslan, the Rebbetzin was the one, and she was the one that actually accompanied the Frierdiker Rebbe to Kastrama. Bigalusai. She was involved in the Chag HaGula itself. There's the Niggin of Yet Nikava that was begun as soon as the message came out by Michal Dvarkin,
and she, the Rebbe was hat angezeichnet that she called in Leningrad zum Moidia sein. So lassen wir singen zusammen. Chaim l'chaim.
We'll now have the schus to hear some divrei bracha, divrei Torah from the Rav Chaver Beis Din Tzedek and Mar Asra of Shchunas Crown Heights, Rabbi Broin. If I may, wish the Rav on behalf of the community a hearty mazel tov on his son's engagement at Tam Menachem Mendel. I wanted, together with that, wish the Rav that he should continue Yama Vishnoisa Baneimim Gesundheit and Freilichkeit, continue leading our community Biyad Rama Almei Menuchis Ad till the business gal, so the Rebbe take it from Yad Mamish. Without further ado, Rabbi Broin. Shh. Berech lakachti vashivena. That the entire community should have many, many simchas b'toiv hanira v'hanigla. One thing that we see that stands out when it comes to Chof Beis Shevat is the fact that externally, and it's not even so external, Chof Beis Shevat is really a very, very difficult and tragic day. And the Rebbe at the time even emphasized what the Gemara tells us about the difficulty in losing Eishes Neurim, one's life companion from times gone by. And here the Rebbe took Chof Beis Shevat and transformed it into a day, B'lashon harav b'cha yivarich Yisrael. This is a day loaded with bracha, a day from which one bracha leads to another bracha and to another bracha, ad ein sof. The Rebbe jalvet nish, the Rebbe is not stingy, quote unquote, and the Rebbe opens up his Yadei Hamleya Hapsucha Hagdosha V'Rechava, which is a vehicle to the Eibishter's Yadei Hamleya Hapsucha Hagdosha V'Rechava, and to provide us on this day with so much brachas. As the Rebbe spoke immediately after Chof Beis Shevat, that the entire Histalkus of Chof Beis Shevat is an avenue to lead to V'achai Yitna Libay. It's all for us down here that are chai, that we should take this as an opportunity to find how this adds in Yitna Liba in our Torah mitzvahs and Hakel and Befrat and Tismach and Tesamach in creating more and more opportunities of Simcha. Just think about this, what this means Begashmis. The Rebbe just went through a loss which is a personal loss, and the Rebbe spoke how this should be used to increase in Tismach or Tesamach. Mind-boggling. Or to quote in another context, in the first Hilula, the Rebbe spoke that Hamavir, there was a big fire, but the purpose of this fire of the neshama going up and the Eish Shelaki is Tzarech Le'efer, is for the ashes, is for the Pu'ula down here. This is all to impact us in a positive way, in a lichtige way, in a happy way, in a shining way, etc. And really this has become a tradition that over the last years, since Chof Beis Shevat Memches, afterwards it became a tradition that is a Kinnis HaShluchos that takes place in close proximity to Chof Beis Shevat. So Kinnis HaShluchim takes place B'Yamim HaSmuchim, days which are approximately around the time of Rosh Chodesh Kislev, which is a big Yom Tov for Chassidim. But Kinnis HaShluchos takes place in a time of Histalkus. And it became, and Chof Beis Shevat became a time where there's a whole congregation and the streets of Crown Heights are congested and Shluchos get together. And if you look at the Rebbe's Sichos, you understand that Kinnis HaShluchos HaElami is much more than Kinnis HaShluchim HaElami. A vehicle, an avenue, an opportunity to increase so much goodness and kindness and tzedek v'yosher throughout the entire world as a result of Chof Beis Shevat, midday shana b'shana, annually in the Kinnis HaShluchos. And yet Kinnis HaShluchos is marred this year particularly
with not very pleasant stuff. Mamish, on the day opening the Kinnis HaShluchos, we were told of the passing of one of the Rebbe's Shluchos, who left a family of 12 children. Lo yoleinu v'lo aleichem. Oleinu v'aleichem, to have 12 children, and not in such circumstances. And really, this is a question that begs to be asked. How does that really coincide with Kinnis HaShluchos? The opening Kinnis HaShluchos, the beginning, the psicha of Kinnis HaShluchos, was with such a tragic occurrence. It seems like they waited Milamayla because really the Gzar Din seems like it was way earlier. Something happened a while back, and we were waiting and we were saying Tilim v'chulu v'chulu, hoping and praying and bitachon and tikveh and munah that everything will turn out all right. And dafka on the day of Kinnis HaShluchos, such a thing should happen. So we are Sheichne Batei Chaimer, Krutzei Chaimer. We are human beings. Time flies. And in the horrible expression, time heals. And we just go on to the next thing in life. But these 12 children are not going on to the next thing in life until there will be Chaim Nitzchim and Chis HaMesim. They'll be going through their life without a mother throughout their life. For them, it's not the same thing as for us. We could go on and celebrate the next simcha and talk about the next piece of gossip. Rachmana litzlan. This is for them an eternal thing. As much as we could use the expression eternal in Golus, they're missing out something. And this happened before in the beginning of Kinnis HaShluchos, and happened before in the beginning of Kinnis HaShluchim. And we can't say Chas v'Shalom, this is Mikra Nikris. The Torah teaches us we have to derive a lesson from everything that happens. And just to ignore it and say that we don't understand, and nifloim darka Hashem, then whatever nistarim darka Hashem, whatever Hashem does is beyond us. It's not for us to comprehend. Lo machshavosem machshavosechem isn't really the derech haTorah v'Yahadus, because we're supposed to see that obviously is a moral and a lesson for us. And I'm the last one to know exactly what that lesson is. But Pater B'loi Klumi Efsher, you can't say, I don't know what it is, and let me just move on with life. They are not moving on with life, and therefore we also shouldn't be, as part of our actus with the Shluchim and the Shluchos, we shouldn't move on with life just because it's more convenient to move on with life and we don't know the answers. But we could certainly talk about what we can be nesayrer and be mechazik our shaykhis with the Rebbe's hayros in the sense of achayit in the libay. Right now, there's in Eretz Yisrael, for those that unfortunately follow the news, there's a mapecha going on. There's two threats from within and from without. There's an external threat, a major external threat of terror and terrorism and terrorists. And unfortunately, they've done a lot of ritziches and harigas. And there's also an existential threat. There's a major machloikas was flackert right now in Eretz Yisrael relating to the nature of the state. And it's not my place, and nor is this the place to talk about what should happen to Medinas Yisrael and in Eretz Yisrael. But one thing which is very boilet, and you see this many times, that there's a whole fight in the name of democracy, how democracy should run. So democracy is about that we're not dictating people, and we're letting people live a life of freedom. A freedom of satisfaction, of happiness. And in the name of democracy, people are going and using violent methods and violent language in order to make sure that we retain the democratic state. Adavar v'hipuchai. We find this in many types of machloikos and as such. There's an expression in Yiddish we say, if the nar valt nish gewen meiner, valt ich gelacht. If the fool wouldn't be one of my own, I would laugh about this. A couple of years ago, Sigven Meiner Anar, there was a tragic incident amongst Bachrim,
and therefore there was a decision to make a massive kinus achdus. But there was a machlokes how to make this kinus achdus. Memela, there were two kinus achdus. And because there was a svara that maybe both were shaloike the boy, there was a third kinus achdus to accommodate the fact that both were not exactly kfiyah kavana. The whole purpose of the kinus achdus was to make achdus. A kinus hashluchim and a kinus hashluchas by nature is in of achdus. And among the Rebbe's mifsaim, the Rebbe encouraged so much avos v'achdus Yisrael as he said of all the other mifsaim. The Rebbe often quoted the Lashon HaPasuk Chibur Atzabim Ephraim Hanachloi, that even if Chas v'Shalom Ephraim Yidden are in a matzav of Atzabim, which is Avodah Zarah, Hanachloi, leave go. They will be Matzliach. Milamayla, they cannot prosecute against Klal Yisrael because they're working together. Obviously, anybody sheyesh le Melech b'kat kodei, and there's not too many left of that. Well, there are people that have Melech b'kat kodei, but not necessarily they use it often enough. When he thinks, he realizes that when there's an internal threat, it's really much worse than an external threat. It's much more an existential threat and not allowing it to continue. I'm not going into the Prati Advarim that's going on over there in Eretz Yisrael. Well, the whole economy is hijacked. When people are protesting and people are ish cherev becherev, ish becherev re'eu, dam and bedam and ago, this is not a matter you can live. Think about, let's think when I prata la klal. Think about a case of shalom bayis, where there's a husband and wife living together, and they have major tinus of one against the other. Each, and this is ma'asim b'chol yom, unfortunately. The husband says that the wife is mamish terrible her behavior, and the wife tinus punk verkehrt. And b'derech klal, they're both true and they're both not true. So think for a second, your tinus may be valid tinus, but what are you doing? You're taking the entire institution of marriage and you're ripping it apart in the name of being right, of being just. And meanwhile, the entire marriage is suffering, the children are suffering, and the whole institution, the home, is no longer going to be a home. It's not even the gay anymore who's right and who's wrong. Because if you're going to continue with your path, the right and the wrong won't be relevant anymore. And we see this as an unfortunate situation. People want to be right. It's not about being smart, it's about being right. The same thing happens in a moisid when you have people running a moisid, and there's serious arguments, even in inyanim emunas v'deis, or even in inyanim associated with money, which is some more important than emunas v'deis, because all the machlokes and emunas v'deis stem from machlokes and money kemuven. So if you're going to continue this machlokes, you won't have a moisid. The moisid won't function. Who cares now who's right? L'may nafka mina. Don't be mavat. No one's suggesting you should give up on your opinions. Certainly if you maintain that your opinions are Toras Moshe, and maybe they are, and you're a Talmud of Rebbe Kiva, and you think that you're saying Kacham Rebbe Kiva, in the Gemara we have a shvua, a form of a shvua, that shvuasa, the hachya marav. If a person makes a shvur and he says, Rav said like this, and another person makes a shvur and he says, Rav said like this, it's not even called a shvur sheker because each one is convinced that he really believes he's saying what the Rebbe said. It's not even considering swearing falsely, although they're saying diametrically opposed opinions. The emes is that if you're talking about Rav, our Rebbe, it's talking not diametrically opposed, they're talking both right, because the Rebbe is a scholus and there's place for this and for that. There's place for almost everything, but not everything. So you're ripping apart the moisid based on the fact that you think you're right, but it's totally irrelevant. You can stay right. In Ivrit they say hayech hacham bakvish v'al tiyeh tzodek bakvish. So when you're crossing the road or when you're driving, it's more important to be wise and not to be right. So who cares if you're right? That's not relevant. Now multiply this when we're talking about now klal adas chassidei Chabad, klal adas hashluchim v'hashluchas. You're 100% right. You're 1,000% right. But because of that, you're sending across a terrible message. Everybody's being boina b'malatzma. Everybody has their own way of doing things, and only the way I do it is right, and what someone else does is not right. And therefore, I'm going to separate and secede and make my own thing and be totally distinct from someone else. Which is exactly what's happening now in the nation in Eretz Yisrael. The Rebbe spoke. One example out of many, the Rebbe said that
that Mashiach mizman hoya, I don't have the words in front of me right now, but the Teuchen is the Rebbe said Mashiach would have come a long time ago. The Samech Mem saw that Mashiach is going to come. Ilu hoyu askana Chabad mu'chadim hoya Mashiach kvar ba mizman. If all askana Chabad would work together, well, that's Hilchas Mashiach. Then Mashiach would have been here a long time ago. V'ra Samech Mem. The Samech Mem saw what's about to happen. V'hishtoilel. I don't remember the exact words. Samech Mem, how do you say shtoilel in English? Started acting wild. In inyanim shehei p'chaseichel legamri, totally defying logic to create such a machlekes, pashut not to allow for Mashiach to come. You don't need to settle from the Rebbe. You don't have to trust me. You could see this is true without knowing. It's a Nishnah Amurim Beparsha. This is Amurim Lamata. The Rebbe wrote a letter to Kfar Chabad when Chas v'Sholom, after a couple of years, someone passed away in Kfar Chabad. That for the first few years of Kfar Chabad, loy nifkad mimenu ish, nobody passed away. And this would have continued, the Rebbe said, but because it was one incident of Haram Asyad, pretty clear, that's what the Rebbe says. That's why this incident of Haram Asyad, where someone lifted their hand to another Yid, the result was, we always believed, I'll speak for myself, that Shluchim are the highest thing that we have. The greatest skula that we have in this world, amongst Yidden, amongst Chassidim, in Dei Rashi, the greatest thing, the greatest treasure that Klal Yisrael has, and even not Chassidim Chabad appreciated the Shluchim. Shluchim are meant to live forever. Shluchim are meant to live forever. Shluchim should stop living. They're the ones that stay in Chaim Nitzchim. That's a Dover Nitzchi, Aini Nitzchi. Where could it be such a thing to take away a Shlich and a Shlucha and b'dmei yameha at a young age? Again, I don't know why this happened, but I know the cheshbon hanefesh makes me think is to mechazik ourselves and mechazik the shluchim. There should be an oifen of a kinus of no lehem and no loilam, all shluchim and shluchas being ba'achtos, and all adas achsidim being ba'achtos, and all klal Yisrael being ba'achtos. Could be there's no direct link between the two topics, but that's also irrelevant. Because Achai Yidin Alibe does not mean that we should know exactly the cheshbonis, why the Eivusha did whatever he did, but we should take a lesson to be nisayder, to strengthen our achtas and our iskashas. And like the Rebbe said, Benegei to Yud Shvat, as the achtas for Chassidim v'tzafirin biz Mashiach, that if Chassidim will be together, that will bring Mashiach. The Rebbe said when the Tzemach Tzedek was asked, how is he leaving over the Chassidim? The Tzemach Tzedek gave two answers, and he said one answer is that he has children. V'iba Yisayim, and there's a second answer that Chassidim's actus will keep them going until Mashiach. So the Rebbe said when it was 100 years from the Istalkus of the Tzemach Tzedek, you'd give him a listen, Tavshin Chavav, es ist schon 100 Jahre nach der Tzemach Tzedek, und heit ist kein Kinder euch nicht da. That's the words the Rebbe used. It's 100 years after Tzemach Tzedek was nostalgic, and we don't have the first answer that they are children. Bleib mer nicht die Boy Yisayim. The only thing that remains is the second answer of the Tzemach Tzedek, that the Achtus Chassidim will keep us going. We are strong when we're together. The most strongest, powerful force that exists in Klal Yisrael is Adas Chassidim Chabad and Adas HaShluchim. And that strength we have is not in our numbers and our Achtus. When we come together, we can be koivish shetach achar shetach. There's so many letters of the Rebbe in Igros Kodesh where the Rebbe complains, quote unquote, that we have other organizations and other groups that they're being so matzliach and they don't have the koiches of our Rabbeim. And we, that the Rabbeim gave us so much koiches and we're not being matzliach. If we would only forget about the nonsense and the stupidities that are in the way, we would think we forget about the petal grape, the pearl barley that's in the soup, and remember about the pearl on the necklace, to use the Rebbe's expression, then we would be so matzliach and we would actually bring about the ultimate thing, which is Gula Mitzvah Shleima, which the Rebbe explains that B'yameinu Eila, Gula is dependent not on getting rid of Sinas Chinam. Psudas HaGula Perek Leiv. Sinas Chinam, we got rid of that a long time ago. But start thinking about having a taste of the level of Achdus the way it's going to be in Geula. In Geula it will be a Achdus l'mayla mischalkus, k'ish echad mamish. Start thinking that level. Certainly like kinda, like tachrus, jealousy, competition, that's not even shaykh. And it's not even a difficult thing. There are people today, people that are professionally paid, and they know how to do mediation.
and they've dealt with cases that are much harder than what we have to deal with. The differences that exist between us are dvarim shel ma bekach. Sitting on cases of mediation so many times, it's really mamish a chut hasayra. The difference is a hairbreadth. And of them, tzaraisum nashtub. And if this you destroy a home, you destroy the shtub and adas achsidim on one small mashu shebemashu, everybody agrees on 99.9%. The mediators, I know there was in Australia, there was a big siksuk dispute between the Aboriginals, for those who know what that is, and the Australian government. In America, you have the Indians and the American government, but there's no siksuk, because who cares what the Indians say? The American government came in and did whatever they wanted. But in Australia, there's those that existed in Australia for all those years, which were the Aboriginals. And they came with complaints to the government, and they're not being recognized, and they got big, heavy-duty mediators. We don't need big, heavy-duty mediators. The things that we have are really kleinigkeit and shtusim, mamish nonsense. It's mamish like every single shalom bayis case that we deal with. They make out of it hodemik voice, nidme lehem kahar, when it's really a chut asayr. It sounds like a big thing. It's nothing. All it needs is a ratzon to try to work things out. And saf kol saf, everybody says the same thing and will say the same thing. It's only a question of time, because la'asad lavai, everybody will certainly be singing the same song. La'asad lavi is right now. It's one moment from now. We believe that kvar bad is happening any moment. So this moment, the question is, should I use this connection the niggin? Somebody once asked, what's the big fight in Chabad? So he said, you don't know what the big fight is? How to sing Hulakenu? Do you say, ay, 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 Sheines B'Karov? Or do you say, Sheines? He says, that's the fight? He said, yeah, it's the same idea, just another Oisius. It's the same idea. Really, it's stupidities. So the Rebbe to help the Rebbe wird matzliach sein, the Rebbe wird ois firen, the Rebbe gave us haftacha, we're doing agula, the Rebbe is getting matzliach, and we, the Rebbe should help, we should be kelim, with our achtus, we should have lo yishama yitshoyd b'sheve b'gvaleinu v'sruch hatum v'avam and others, and starting from the tkufa chadash of Chof Beis Shevat, we'll see the izgalas of Melech Hamoshiach, b'roiv, pe'er v'hodar, with all the chesidim together, b'rasheinu, v'take from Yad Mamish. Yeshakayach. Again, we want to give Adein Soif brachas to the Rav, the Eibishter Zol Mamshel Zayin Zayin Atzlacha Laki, B'yad Rechava, B'yad Rama. As maybe we mentioned earlier, the Rebbetzin had to do with the Inyan of Mesiras Nefesh of the Frierdiker Rebbe. We'll sing the Niggin, Yud Beis Yud Gimel Tammuz, which is the Inyan of Mesiras Nefesh, the Nitzachon of Mesiras Nefesh. Ya ma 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 ma.
לפני שאנחנו שומעים מהמתוועד הבא, הרב אליעזר לייזר משולובן, שליח של הרב בבואנוס איירס, ארגנטינה, מבקשים מהתמימים באנש להגיד לחיים שיהיה רפואה שלמה. יש קבוצה של בחורים שעברה קצת תאונה וצריכים את הברכה של התוועדות חסידית, שלא ינוידע קיבול לקרבנו. נבקש מאת הרב התמים, הרב לייזר משולובן, שליח הרבה בבואנוס איירס, ארגנטינה, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברים. לחיים, לחיים. בקונטרס בכו יבורך ישראל הרב מביא שהעניין של חוף בייס, שהיום הזה מביא ברכה לכל יהודי ויהודי, לכל אחד ואחד מישראל, במיוחד לנשי ובני ישראל. כמו שהרב אמר בשיחה של שבס ישראל תש"ד מ', שברכה זה לכל אחד במה שהוא צריך. הרב אז הזכיר את המנהג שהאבות מברכים את הבנים, אם זה בערב יום כיפר או בערבי שבתות, יש כל מיני מנהגים בזה. אז הברכה זה אותו אבא מברך את כל הילדים, אבל למרות שהמברך הוא אותו מברך, הוא לא מברך את כולם עם אותה ברכה, כי כל אחד צריך לברך אותו במה ששייך לו, מה שעדיין אין לו ומה ששייך, מה ששייך לו. הרב אפילו ציין דוגמאות שלמשל לילד קטן, אז לא מברכים אותו עכשיו שיהיה לו הצלחה בלימוד סיידס התורה, כי זה עדיין לא שייך אליו. או מישהו שהוא כבר מבוגר וחיתן בנים ובנות, אז לא מברכים אותו עכשיו שימצא שידוך. צריך להסתכל שם בשיחה, יש עוד כמה דוגמאות, מאוד מעניין. אז במילא, היות ונמצאים בכזה יום נעלה, וכמו שהזכירו פה מקודם בפרוטרוט ובהרחבה, אז קודם כל לחיים שבאמת כל אחד ואחד מהנוכחים כאן ושאינם נוכחים כאן, שיתברכו בטוב הנירה והניגלה בכל המצטרך. לחיים. נמצאים בחודש שבט. יש את השיחה המפורסמת של הרב בחלק א' בליקוטי סיכס על זה שעם ישראל היו צריכים לקחת קורבן פסח ולהחזיק אותו בבית 4 ימים, שעל ידי זה הם הראו את התויקף בעניונים של תורה ומצוות. והרב מסיק מזה שככה צריך להיות אצל כל יהודי תויקף בתורה ומצוות, תויקף ודרכי נוים, ובמיוחד בעניין של אהבת ישראל, שכשמנסים לפעול על יהודי ולקרב אותו והוא בועט, לא להתייאש אלא לנסות שוב ושוב ושוב. הרב שם אומר, זה שהוא בועט זה סימן שהעניין דווקא נוגע לו. אז רציתי קצת אולי לחלוק עם הציבור כמה סיפורים קצרים או עדויות מההנהגה הזאת של תויקף ודרכי נוים, עד כמה לא צריך לוותר על העניין הזה. רק לפני שאני ניגש לסיפור, אני עושה עוד וורט אחד שראיתי גם באותה שיחה של שבס ישראל מ"ד. הרב מדבר על דרשת חז"ל המפורסמת, על המילים, על הפסוק כל הנשומות תהלל אלוקו, שצריך להודות על כל נשימה ונשימה.
אז הרב שואל דבר מעניין, אם יהודי זוכה בפייס, אדם זכה בהגרלה בפייס בסכום כסף ענק, הוא מודה להשם, נכון? בטח שהוא יודע להשם. הפייס זה לא משהו שהוא צריך כדי לחיות, זה לא משהו שהחיים שלו תלויים בזכייה הזאת, והראיה, הוא חי גם לפני שהוא זכה בפייס. עם כל זה, כשהוא זוכה בפייס הוא מודה ונותן לקדוש ברוך הוא שבח והוידויו. מהרבה, הנשימה שכל אחד נושם זה כן חיוני לחיים, זה הוא חייב בשביל לחיות. אז הלחץ כמה וכמה שצריך להודות להשם, בטח שהוא יודע להשם. למה חז"ל צריכים לבוא ולהגיד לו על כל נשימה או נשימה תגיד תודה? בוודאי שהוא יגיד תודה. אומר רבי, למה? בגלל שכל כך רגילים לזה כל הזמן, זה נהיה דבר פשוט, אז לא שמים לב. ולכן חז"ל צריכים לבוא ולהגיד על כל נשימה ונשימה תגיד תודה. אז רואים מכאן שגם דברים שהם מובנים מעליהם, אבל לפעמים בגלל שזה כל כך, אולי חוזרים על זה ואולי זה כל כך פשוט וזה כבר נהיה חלק מהמנטליות החסידית שלנו, אז לפעמים אולי לא כל כך שמים לב. העניין הזה שהרב אומר שצריך ללכת בתויקף ודרך חינוים, זה אחד הדברים שמופיע כל כך הרבה פעמים, אבל תמיד טוב, כמו שאמר החכם, אם לא באתי לחדש, באתי לחדד. במסגרת הפעילות בבונוס איירס אני עוסק בהפוצת חסידות, יותר בקרב הציבור הדתי והחרדי, לא רק אבל בעיקר. יש כל מיני זרמים, כולם יהודים טובים, כולם אחים שלנו וצמאים, אבל יחד עם הפוצת לימוד חסידות גם הפוצת דרכי חסידות, ובמיוחד מחפשים תמיד את הדברים שדרכם אפשר יותר בקלות להיכנס. אז אחד הדברים שגיליתי שמאוד קל זה העניין של אויס בספר תורה. פשוט להסביר לאברכים צעירים, גדל דור חדש, עדיין יש כאלה שלא יודעים. שמעת פעם על הזה שנמצא בספר תורה, יש היום חומר מאוד מעניין בזה שהוצאים במטה הארצי בארץ בראשות הרב שמואל גרייזמן, שמאריך ימיו ושנותיו, ועושים עבודה מקסימה. בקיצר, יום אחד אני ניגש לאחד האברכים, אברך מהציבור הספרדי ליטאי, שאנחנו בקשר כבר הרבה שנים, ואני מציע לו שירכוש אותיות לילדים שלו. יש לו 4 ילדים שיהיו בריאים. אז הוא אומר לי, מה זה, במה מדובר? הסברתי לו. אמר לי, טוב, תן לי לחשוב, דברים חדשים, אני לא כך רגיל. בסדר, תחשוב. אמרתי לו, מה יש לחשוב כל כך? אבל בסדר, תחשוב. אי אפשר ללחוץ. אחרי כמה ימים הוא שולח לי הודעה, מצוין, אני בעד. בבקשה, תרכוש עבורי. מאוד קל היום לרכוש, יש אתר אונליין, kidstora.org, ושוי, בשמחה אני אעשה את זה בשבילו. אני רכשתי את האותיות ביום שני בערב של פרשס בהעלו ישחו. מדברים על תש"פ בייס. למה זה חשוב? מתי הייתה הרכישה? תכף נבין. יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי אני מקבל את התעודות, הם שולחים את התעודות ממש תוך כמה ימים, לפעמים אני מקבל למחרת באימייל, כאילו PDF, ואחרי זה בדואר מגיעה התעודה הפיזית, מי שרוצה. כשאתה קונה יש שני אופציות, אם אתה רוצה רק וירטואלי או גם פיזי. אני שולח להודעה, מה האימייל שלך? אני רוצה לשלוח לך את התעודות. אז הוא נותן לי את האימייל. שוי. בלילה נתראה בכולל, אני אשלם לך את $4 על 4 אותיות. מצוין. נפגשים ביום חמישי בערב, פרשס בהעלו ישחו, בכולל. אחד הבתי כנסת הספרדיים החשובים, הגדולים, המצליחים, שברוך השם גם כן דלתותיהם פתוחות לחסידס. והוא אומר לי, תשמע, לפני שהוא משלם לי, הוא אומר לי, אני רוצה לספר לך מה קרה. הוא אומר לי, ביום ראשון בלילה, זאת אומרת, יממה לפני שקניתי לו את האותיות, אני לא יודע מכלום. הילדה שלו בגיל 2, הגנצה מייסה תכלס, במדרגות היא נפצעה, נפל עליה מישהי, איזו שכנה מבוגרת, היא שברה את הרגל עם שבר כפול, רחמנא ליצלן. והרופאים אמרו, למרות שבדרך כלל לילדים קטנים לא צריך לנתח, עם גבס זה מסתדר, אבל להיות וזה שבר כפול זה יותר מסובך ויצטרכו לנתח. זה היה ביום ראשון. שוב פעם, זה הוא מספר לי ביום חמישי, אני לא ידעתי מכלום. יום שני קניתי את האותיות. יום חמישי בבוקר, הוא אומר לי ככה, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי,
דעת הרופאים הייתה ברורה שיצטרכו לנתח את הילדה. ואוקיי, זה לא היה דחוף לאותו רגע, אז בינתיים חשבו איפה וחיפשו איזה מנתח טוב וכולו. יום חמישי בבוקר באה הרופאה ואומרת, החלטנו שלא לנתח, מאמינים שזה יסתדר בלי ניתוח. עשו את הגבס קצת יותר מקובע, לא יודע, אני לא טראומטולוג, אבל בקיצור, לא ינתחו. הוא אומר לי, האבא, אחרי שאני גומר לדבר עם הרופאה, אני מסתכל על האימייל ששלחת לי, ואני רואה שכתוב, וזאת לתעודה, כי הילדה פלויניס בס פלויני, או פלויניס ושם המשפחה, רכשה אות בספר התורה, ועלה בגורלה אות בספר שמות פרשת בו. ואז הוא מסתכל עליי האבא ואומר לי, נו, ואיזה פסוק יש בפרשת בו? פרשת בו היא דווקא פרשה מוכרת לבעל קרס, קוראים את זה הרבה לפני י' שבט, יש הרבה מניינים, אבל לא נפל לי האסימון. אני מנסה לחשוב, אני מנסה לשחזר את הפרשה, לא נופל האסימון. ואז האבא מסתכל עליי בחיוך, במבט מנצח, ואומר לי, ועצם לא תשברו בו. אני אומר לכם, ההתרגשות שאחזה בי באותו רגע, אני אדלג על הדרמה, כמה פעמים סיפרתי את הסיפור באותו לילה, אבל למחרת בלילה, ליל שבס קודש בבית, היו לי אורחים, וסיפרתי בפעם המי יודע כמה עוד פעם את הסיפור. וכשגמרתי לספר, נפל לי עוד אסימון. הרי השלוע הקודש אומר שלפרשה יש קשר למאורעות של השבוע. ניסיתי לחפש, באמת אני קצת אומר את הדברים בלי אחריות, בגלל שזכור לי באיזשהו מקום, אני לא יודע, אולי תקנו אותי, שקשור גם למאורעות פרטיים של האדם, לא רק מאורעות של דברי מיסוד, אולי אני טועה, אבל איך שיהיה, פור תחסיד של פרברנגן, בתור הרגש אפשר להגיד את זה. אמרתי לעצמי, אם לפרשה יש קשר למה שקורה במהלך השבוע, אז הפרשה, זאת אומרת, האות שיצא לה זה פרשת בוי. That's one thing. כל הדרמה הזאת, יום ראשון שברה, יום שני קנו את האותיות, יום חמישי השתנה דעת הרופאים, כל הדרמה הזאת מתרחשת בשבוע של פרשת באה לא יסחו. ואיזה פסוק יש בפרשת באה לא יסחו? עוד פעם, ועצם לא ישברו בוי, פסח שני. והיא היו לה 2 שברים, והיא ניצלה מהניתוח של 2 השברים. אמרתי, ריבונו של עולם, ברוך השם שנדנדתי לו, שלא עזבתי אותו. וזה מה שאני מקשר את זה למה שהרב אומר שם בשיחה, בתויקף ובדרכי נוים. פה לא היה עניין של בועט, הוא היה דווקא מאוד מאוד מכבד, הוא סך הכל רצה לחשוב כמה ימים. אבל עבורת, אני לא חשבתי על תרחיש כזה, לא דמיינתי דברים כאלה. אני תמיד מסביר לאנשים קודם כל שזה עניין של אחדות ישראל, יציבות העולם וכו', כמו שמוסבר. אבל בסוף אתה רואה, אתה אומר, אילו ויתרתי, לא לוותר, זה טובתם של ישראל. עוד דוגמה אחת, עוד סיפור קצר, גם כן יהודי, אחד הדברים שאנחנו עושים תעמולה זה העניין של בדיקת תפילין ומזוזות. לא רק באלול, שם לב שאנחנו בלובביץ' בחב"ד, תודה לרבה, יש לנו מודעות מאוד גבוהה לנושא הזה, בציבורים האחרים פחות. אז לפעמים אני אגש לבן אדם, סתם ככה באמצע טייבס, שבט, אדור, תגיד לי, מתי בדקת מזוזות פעם האחרונה? אומר לי, למה, אתה סופר? לא. אתה סוחר מזוזות? לא. אתה בודק מזוזות? גם לא. אז למה אתה מדבר איתי על הנושא הזה? בדיוק בגלל זה, אמרתי לו. שלא תחשוב שאני עושה פה כסף או מה או מו. ג'ניואין. אוקיי. והרבה אנשים שבדקו, אחרי זה שלחו הודעות להודות. יהודי אחד, תלמיד חוכם גדול, עושה שיעור בדף יומי, ואומר לי, תשמע, בזכותך בדקתי 14 מזוזות, 2 הייתי צריך להחליף. הרבה סיפורים כאלה. לפעמים יש גם כל מיני קוריוזים. היה אחד שאמר לי, למה אתה אומר לי את זה? אתה רואה משהו? אתה רואה משהו? לא, אל תדאג, הכל בסדר, אבל תבדוק. זה טוב. דרך אגב, סתם אם כבר מדברים, הייתי מכתב שהרבא עונה למישהו, מישהו שואל את השאלה שאני מתפלא איך אף פעם, אנחנו גדלנו עם זה, זה כל כך מובן מאליו, אבל מישהו שאל את הרבא, למה באמת זה, למה זה כל כך חשוב? למה זה קשור, התפילין ומזוזס, לשלומו של האדם? והרבא עונה לו, והמיינה פשוט, בגלל שבהו כתיב למען ירבו ימיכם וימי בניכם. אז היה יהודי אחד שפעם שדיברתי עם יהודי שלומד תניה, יהודי פשוט, בעלי עסק,
יהודי גם פשוט מבחינה סוציאלית, נחמד כזה, אומר שלום לכולם, סחבקי כזה. אמרתי לו, אלברטו, מתי בדקת תפילין? מזוזות. הוא אומר לי, מעבר מסתום זמן. לך תבדוק, זה היה חודש אודר משהו. קבול הסייל, אמרו לבדוק, הלך בדק. אחרי כמה חודשים, הוא היה צריך באמת, הוא החליף אותי, כן, שלח לי וידאו איפה לשים בצד הזה, בצד הזה. הוא קיבל קורונה חזק, היה מודעות להגיד בשבילו תהילים. הוא היה בקבוצה מבחינה רפואית הוא היה צריך ישועה גדולה מאוד. ברוך השם יצא מזה, אחרי חודשיים הוא כבר יצא לחופש. אמרתי לו, היית חכם, היה לך קבול הסייל, בדקת, לא שאלת שאלות, הרווחת. לא רוצה להעריך, אבל רוצה לחלוק עוד וורט אחד, מה שראיתי השנה בשמחת תורה, בסוף שמחת תורה, ככה ברגעים לפני השקיע, אחרי הריקודים ואחרי הפרברנגן, אז למדתי את המיימר ביום השמיני עצרת תש"מ, וראיתי שם שורה שלמיטב זיכרוני פעם ראשונה שאני רואה את המילים האלה. היושבים פה בטח כבר מכירים את זה, אני לא מחדש, אבל טוב לחדד. הרב אומר שמה, וזהו, עצרס זה לא של מלוכו, עצרת לשון מלוכה. מה הקשר בין עצרת למלוכה? אז אומר שם, כמו זה יעצור בעמי, יש פסוק כזה, זה יעצור בעמי, כאילו ישלוט בעם. והיינו, אומר הרב, אז בשמיני עצרס ורתאיד הבלבוס ונמלך. בשמיני עצרס ורתאיד יהודי נעשה בלבוס ומלך, ויפגן סדר השתלשלוס, לעשות לו יסבורך דירו בסחטוינים, זה מוגה. תש"מ, ביום השמיני עצרס, תש"מ, לקראת הסוף. אולי האות לפני האחרונה. ראיתי את המילים האלה, לא יודע, זה חדר לי מאוד חזק. אז אחד הדברים שאומנם זה לא הליין הרשמי שלי, אבל אתה כבר הולך ברחוב, אתה רואה גויים, למה לא לתת להם כרטיסים של 7 מצוות בני נויח? בדיוק נשארו שם כמה אלפי כרטיסים, מישהו שהדפיס, החלטתי שנתחיל עם זה. מסביב לבית יש לנו איזה תיאטרון, סוחרים אותו, כל מיני בתי ספר, אפילו גם בית ספר חב"ד סוחר אותו, ולהבדיל גויים גם כן. אז כשמתחיל להתקרב הקיץ, אצלנו הרי זה קיץ עכשיו, מתחילים שם כל הזמן, כל יום ראשון, יש שם הצגות וכו' של בתי ספר, אז באים ההורים. ומי שמכיר קצת דרום אמריקה, את התורים שמסתרחים על רחוב 2, 3, אז בדיוק התור הולך משם, מסביב, ממש מתחת המרפסת שלי, וממשיך עד איזה רחוב ארוך. אז פעם היינו קצת ככה מגלים אי נוחות, עד שאמרתי יום אחד, במקום להתעצבן, בוא ננצל את זה, בוא ניתן להם 7 מצוות בני נויח. אבל כל פעם כשראיתי את התור, כזה מין, אמרתי, מה אני אכנס עכשיו, סטנדו, 100 גויים. השנה, אחרי שראיתי את המילים האלה שהרב אומר שם במיימר, שיהודי נהיה בלבוס ומלך על כל סדר ההשתלשלוס, החלטתי, הפעם נצא לשטח. אני חשבתי, 90% יגידו לא תודה, ו10% מתוך נימוס ייקחו. ירדתי עם 30 כרטיסים, אמרתי שלום, בוקר טוב, יום יפה היום, זמן מתאים לחלוק איתכם משהו יפה. לכל אחד מכרתי איזה תירוץ אחר. תכלס, תוך 5 דקות, 30-40 לקחו. עליתי בחזרה הביתה, לקחתי עוד 100-150. קיצור, התלבשנו על כל התור. שוי, אז גיבה נוחפרן דאבנן. אני הולך להתפלל, אחרי התפילה אני חוזר, אמרתי, תראה, יצרור הרי כל כך מקרר. אולי לקחו מתוך נימוס, בטח המדרכה מלאה בזה עכשיו. אמרתי, אתה יודע מה, בוא נלך לבדוק. לא הלכתי על כל הרחוב, אבל הלכתי, לא יודע, אולי איזה 50 מטר פה, 50 מטר שם. הסתכלתי, בחנתי את המדרכה, אני לא מצאתי אחד. נכנס לבית מרקחת, 2 רוקחים, אחד מבוגר, אחד צעיר. באותו רגע בדיוק לא היה קליינטים, אז הם עמדו שם למיין את המרשמים. כל אחד עסוק. שלום, נותן אחד, נותן לשני, מה זה? המצוות, האוניברסליות, קיצור. שניהם עוזבים את הניירות, עוזבים הכל ומתחילים לקרוא. ועוד הגדול מתחיל להתפלפל עם הקטן גם כן. יום אחד אני ניגש לשוטר בפתח של בית הכנסת, אני אומר לו, אני לא זוכר אם נתתי לך או לא, הוא אומר לי נתת לי, זה אצלי פה בארנק. אבל מה שעוד מעניין, אנשים אומרים תודה. ויש לך גם בשביל אח שלי ויש לך גם בשביל זה שלי, ומה זה, וואו.
אפילו היה הגדיל לעשות גוי אחד שאומר לי, אתה יודע מה? פעם ראשונה שניגש אל היהודי ומציג לי את אלוקים, מילא לי את הלב. אבל לא משנה, אני לא אקח את הזמן שלכם עכשיו בשביל לשמוע תגובות של גויים. מה שאני רוצה אבל להגיד זה משהו אחר. שהרבא אומר, אז העיד ורטה בלבוסן המלך על גן סדר השתלשלוס לעשות לו יסבור דירו בסחטוינים, עם המילים האלה נכנסתי לשם. זה לא היה לכבוידי או לכבויד בייס אבו, אבל צריכים לדעת, אז דרבא זוקתי דוס הזה, ושהעולם כבר מוכן. יש עוד הרבה, אפשר הרבה לספר על זה, כל מיני מתגובות שונות, אבל פשוט זה מהמם לראות בודדים שאומרים לו, בודדים, וגם אלה גם כן כזה ככה, עוד באי נוחות, כאילו. יש יהודי אחד, ראש כולל, שאני לומד איתו טניה, יהודי באמת תלמיד חכם גדול, בקיא בהלוכה, עשה שימוש, קיבל סמיכה במחוזות המובחרים בארץ. למדנו שער הייחוד והאמונה, הוא אומר לי יום אחד אחרי זה, הוא אומר לי, תשמע, אני אומר לך את האמת, כשאני אומר שמע ישראל, זה באופן אחר לגמרי. עוד יהודי אחד גם כן, דווקא ליטאי מאוד ככה, גם בחיצוניוס שלו, נחמד. לקח לי שנים להסיר את החסמים הפסיכולוגיים. זה הרי הכל חסמים פסיכולוגיים, אין חסמים אמיתיים. אבל צריכים סבלנות, ווס כמנטון. כשסוף כל סוף כבר הצלחתי ושלחתי לו איזה וואטסאפ, איזה הקלטה של וורט מהרבא ביום שישי, 4 דקות, 5 דקות, הוא שולח לי כזאת הודעה, 30 שניות. קודם כל הוא מודה, אחרי זה הוא אומר לי, תשמע, יש לי בקשה ממך, אני מוכן גם לשלם, הוא אומר לי. כל שבוע תשלח לי. מחיי נפשות, אני צריך את הרוחניאס הזאת כדי להיכנס עם זה לשבת. אחרי שבוע הוא שולח לי שאבא שלו רוצה גם כן ללמוד חסידות, איפה יש באיזה בית חב"ד שיעור שמתאים לרמה שלו. אחרי שבוע עוד פעם, הוא קבל עוד פעם שולח לי, נוחה גנצה לנגד ראשה. אחד שכשהתחלתי לדבר איתו, תמיד אמר לי שלום, אבל אתה רואה ככה את החשש על הפנים, צריך להמיס את הקרח. אבל זה פחות או יותר התרחישים שחוזרים על עצמם. אני רוצה רק לסיים, היום זה חוף בייס שבט, כל כך הרבה מדובר כאן על האהבת ישראל של הרבנית, על הרגישות לזולת. אז בואו ניקח החלטה באמת ביום הזה ואחרי הדיבורים של הרב, להוסיף באהבת ישראל, כשהרב אומר שם תויקף ודרכי נוים, אז הדוגמה, הוא אומר כל המצוות, ובמיוחד אהבת ישראל שזה כל התורה כולו, פשוט לאהוב אחד את השני, להתעניין אחד בשלום השני, במיוחד אם זה הנוער, צעירים, אבל לא רק, מבוגרים גם צריכים מילה טובה. יש כל כך הרבה סיפורים שאנחנו שומעים כל הזמן בהרצאות על איך שלפעמים הצילו נפשות רק מבוקר טוב ומה שלומך. פשוט להתעניין אחד בטובת השני, לראות מה הוא צריך, כמו שהרב אומר שם בשיחה שהזכרנו, שהברוכה זה מה שהוא צריך. אז באמת, כשעושים טובה ליהודי, תמיד להסתכל מה הוא צריך, ובעזרת השם, מידו כנגד מינו, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו מה שאנחנו צריכים, שזה ההסגלות של הרב מלך המושיח תקף ומיד ממש. לחיים. שכוח הרב משולבין, יהיה לנו הזדמנות מאוד מאוד מיוחדת עכשיו, very special opportunity לשמוע מאת הרב אריק רסקין, חבר בהוצאת הספרים של הרבא בקהוס ועוצר החסידים, סיפורים שהיה לו אישי עם הרבנית, יכול להיות שהוא סיפר בעבר לשמוע אישי, חשוב. אוקיי. למרות שהוא סיפר, זה גשמק לשמוע שוב מכלי ראשון. נבקש מהרב רסקין לעלות אלינו להתוועד איתנו. כבודו של הרבנית. איכת. אנשולדיק. Good. I'm sorry. Good. Don't worry. You're the right one. What
language? I think English words. Yeah, English? Yiddish, English. Numbers are letters. Fine. The theme of tonight is V'chayitein el liboy. In Hebrew. V'chayitein el liboy ze Hebrew. I think so. Okay. היום לפני 35 שנה שמענו הביטוי והחי ייתן אל ליבוי מהרבה. אצלנו זה היה חידוש, אף על פי שזה בספר קהלת, אבל בחסידי חב"ד זה היה חידוש. פסחים בדבר מלכוס, היום יום של היום, הרבי על חוף בי שבט, הרבי מדבר אודות חוקס, חוקים, חוקים מהחיים וחוקים שעושים חיים, שנברא מהם חיים. והרבי כותב שהחוקים של התורה הם בכל מקום אותו דבר, בגלל שהם חוקים של התורה וחוקים, והתורה היא נצחיס. המילה האחרונה נצחיס, תורה היא נצחיס, נצחיס בגימטריה והחי ייתן אל ליבוי. אני פה בטור אחד שזכיתי להכיר קצת את הרבנית, בתור בין ההורים שלי שפתחו החנות רסקין, ירקות רסקין, והיה לנו הזכות שיהיה לנו כאלה קונים כמו הרבא והרבצן. כשאבא שלי פתח את החנות בתש"י ערב פסח, שבס מבורכים עיר, בייס פרברנגן, שבס מבורכים, זה היה למעלה. הרב אמר לו, זוג לחיים אף אפולה, ובדיר דר קרום אלמול זין, דר קלט אלמול זין אלמול אפולה. הרב אמר לו להגיד לחיים על כוס מלא, שהחנות שלו תמיד יהיה מלא עם קונים. ברוך השם, הברכה מצליח, וכמו שהרבא אומר, צדיקים, דברי צדיקים ובחייסיהם חיים וכיומים לעד, ופועלם פעולוסון ובשמחה וטוב לבב. כמה סיפורים אישיים מהחנות. יש בה הרבה חבר'ה שאוכלים בגצל שול, רב גצל שול. מי היה רב גצל הזה? רב גצל היה סבא שלי. גצל רובשקין הוא הסבא של שלמותך, הלוי רובשקין. יש לכם קצת מושג מאיפה שלמותך הגיע. על כל פנים רב גצל עבד היה פה בחנות ירקות, והרבנית פעם התקשרה והוא דיבר איתה, נתנה הזמנה שלה, ואחרי זה היא ביקשה ממנו, אולי יש לך איזה פרי חדש שיש בחנות, כמו אנשים שואלים, בפרט על הטלפון. כן, הוא הציע שהוא איזה פרי שהגיע, מאוד יפה. אחרי כמה ימים הפרי היפה, שמענו תלונות שהפרי בפנים על יד הגרעין לא היה מאוד יפה כמו שבחוץ. ופתאום הוא נזכר שהפרי הזה הוא שלח לרבנית, והוא מאוד לקח ללב, ובפעם הבאה כשהרבנית התקשרה הוא ביקש התנצלות, סליחה שהוא פשוט לא ידע מה
בפנים הוא לא פתח את הפרי וכולם היו הרבה שמתלוננים שלא היה ממש מצוין. הרבנית אמר לו ביידיש, für mir darf sich nicht verschuldigen. Die alle, was ihr hat uns geschickt, seien gewähnt gute. לנו לא מגיע סליחה, כל הפירות ששלחתם לנו היה מצוינים, היו טובים. זה והחייתן לי ברבנית. כשקיבלה הזמנה, תמיד שילמה על המקום. זה היה הסדר, ומי שקיבל את הכסף היה צריך לחתום שהוא קיבל את הכסף, שזה שולם. היה עיפרון על השולחן, והיא הייתה אומרת ככה, מאוד מעניין, אפילו לילדים היא דיברה בלושן, בגוף שלישי. Ich bitte euch, ihr sollt verschreiben, was ist bezahlt, weil ich wissen, was ist bezahlt. בבקשה תרשום, תחתום שקיבלת הכסף, שאני יודע שהכל שולם. זה מאוד היה מאוד מרגש. היה חודש לפני חוף בייס שבט, זה היה ממש חודש לפני, היה לי פשוט, איך אומרים, אתם שמעתם בטח שיש עניין של יופי דובי בעיתי בזמני. בתשמ"ח, בתקופה הזאת הרב היה מבצע, במיוחד אז התחיל מבצע טניה. להתפיס טניה בכל מקום ומקום, והרב היה נותן $20 לכל טניה חדש. ברוך השם היה לי הזכות להתפיס כמה, ואחד מהם היה מוקדש לרב ולרבצן ליום הנישואין שלהם. זה היה טניה קטן, לא מפואר, אבל בכל זאת זה היה טניה שהיה הקדושה לרב והרבצן. וקיבלתי הטניאס בחנות, אז הייתי בחנות, ופתאום וזה היה בדיוק י"ד כסלו, ובדיוק חסד הגיע, אני רואה שהוא פה, חסד הלבשן. הסדר היה ככה, בשנים הראשונים הרבנית היה עושה משלחות, הזמנות, אבל אולי בעשור האחרון היה חסד או רב שלום גנזבורג, הם היו מחליטים מה שצריכים, ומזמן לזמן הרבנית ביקשה חשבון. קופונים חסד נכנס, ויש לי הטניה הקטנה הזאת, וזה לא ממש ממלכתי, אבל זה היה ביתי בזמן, זה היה י"ד כסלו, וזה היה בדיוק היום של החתונה של הרב והרבצן. החלטתי, אני אשלח את זה כמו שהוא. שלחתי את הטניה, כתבתי פתק שזה הטניה נתפס לזכות הרב והרבצן ליום החתונה שלהם. עבר חודש, פתאום הטלפון, ערב אחד בחנות הטלפון מצלצל, והרבנית על הטלפון, והיא אומרת שהיא רוצה להודות לי על הטניה שהתפסתי לכבוד יום החתונה שלהם. יופי, תודה. ובינתיים היא רוצה מאוד להודות לנו על השירות שאנחנו נותנים לבית הרב. והיא אמרה ככה, אני יודע שפה, שמתקשרים מהבית הזה ואתם מקבלים הזמנה אפילו לשקית תפוחי אדמה של 2 קילו, a 5-pound bag of potatoes, אתם רצים להביא את זה. אז אני יודע שזה טרחה וזה מאוד מאוד סרוויס מאוד מיוחד, שירות מאוד מיוחד, ואני רוצה להודות לכם על השירות העדיף הזה.
אבא שלי היה בחנות אז, היה ספיקרפון, תשמ"ח, חודש לפני חוב בי שבט, והוא אמר לרבנית שזה זכות לנו, את יודעת, את בטח זוכרת את השווה שלי, רב גצל, והוא היה אומר שכמו שכתוב, שהיה כתוב על בקבוקי סמירנוף, שאנחנו purveyors to her majesty, שאנחנו מספקים לבית המלוכה, ברוך השם שיש לנו הזכות לספק פירות וירקות לבית המלוכה, זה זכות, אנחנו צריכים להודות לרבנית על הזכות הזאת. היא אמרה בסדר, היא אמרה אם ככה בבקשה תשלח לי את החשבון שלי מיד. היא אמרה ככה ביידיש, ihr gebeten nach Cheshbon, ich bin nicht bekommen, ihr halt uns auf Käst. Translate, Rebbe Shigalov. Akaponim l'chaim, l'chaim, v'chayit n'libai. הרב דיבר, הזכיר מה שהרב הצמח צדיק דיבר על האחדות של החסידים יביא אותנו לגאולה האמיתית והשלמה. אני אגבור עם גימטריה חזק מאוד שזה מבטא כל העניין מה זה אחדוס. אחדוס בגימטריה דרך המלך נלך. לחיים לחיים יחי המלך. יש שם להתפלל בשבילו, השם הוא מגיע לבחור הזה, לקבוצה של בחורים שהיה תאונה, בואו נגיד לחיים שניר זלמן בן אלישבע שיהיה לו רפואה שלמה וקרבה, לחיים לחיים. אני אשתף סיפור שהוא לא כל כך מפורסם בנוגע לרבנית. שמעתי את זה במקור מאוד נאמן והייתי אומר גוף ראשון, אבל במשפחה שלנו אנחנו מגיעים מסלונים. בזמן של הרב מרש כבר המשפחה שלנו נהיו חסידים, אבל הם הגיעו מסלונים. אז יש סיפור ידוע, חצי מהסיפור מאוד מאוד ידוע בלובביץ', שהסלונים הרב פעם שלח שליח לרב הרש"ב בעסקנות הכלל, והרב הרש"ב שאל אותו כשהוא היה אצל הרב הרש"ב, was hat der Rebbe geredet dem Shabbos, מה האדמו"ר דיבר בטיש השבת. רואים את זה אצל הרב גם כן. אז המשבק או השמש של השליח של הסלונים הרב אמר, זה היה פרשת ואירא, אז הוא הקשה על הרש"י המפורסם. יש רש"י מאוד מאוד תמוה בתחילת פרשת ואירא, כתוב ואירא לאברהם אל יצחק ואל יעקב ושמי הווי אלוהינו ידעתי להם. הקדוש ברוך אומר שהוא התגלה לאברהם אבינו ויצחק ויעקב ולא הודע שמי הווי אלוהינו ידעתי להם. אז רש"י אומר, כאילו מחדש לנו, ורש"י אומר אברהם ויצחק ויעקב, אומר רש"י האובויס, כאילו שכחנו מי זה אברהם ויצחק ויעקב. אז זה תמוה. אז הסלונים הרב אמר שאובו, השורש אובו על בייס ה' זה גם לשון רצון. לא אובו לשלחם יש לנו על פרוי. ובכן הוא אמר הפסוק אומר הקדוש ברוך הוא נראה והתגלה לאברהם ליצחק ויעקב, שלא תחשבו שהוא התגלה להם כי קראו להם ככה, היה להם שם כזה, אלא בגלל שהם רצו, הם היו האובויס, אלו בסום גבולט, דיבלר, זה היה לשון שלו. ובמילא הוא אמר בתיש שהקדוש ברוך הוא מתגלה לכל מי מהוולרס, כל מי שרוצה יכול לזכות לזה. הרב הרש"ב מאוד מאוד נהנה מהוורט הזה, הוא קרא לפרידיק רבה, שאז בפשט היה מנהל פועל של תמחת תמימים, אני חושב שזה בשנים היותר מאוחרות. כן, פרידיק רבה היה מנהל אז לכאורה של תמחת תמימים, והוא נכנס, והרב הרש"ב ביקש מהשליח להגיד את הוורט הזה עוד פעם. עד כאן ידוע לנו בחב"ד.
לאחרונה נפגשתי עם כמה חסידי סלונים וזה עלה שוב, אז הם סיפרו לי ככה, אצלנו מקובל בסלונים יש עוד וורט שמאוד נוגע, שכשהשליח חזר לסלונים הרבה, אז הסלונים הרבה שאל אותו, ספר משהו שהיה בלובביץ', מרחק. אז הוא סיפר ככה, הוא סיפר לסלונים הרבה שכשהגעתי לבית, אז לובביץ' זה עיירה קטנה, אז לא, אין כבישים, זה לא בצורה של ישבוס, אז מלא בלוטם, מלא בוץ, ובוץ עבה, זה לא כבישים. במילא המגפיים שלו היו מלאי בוץ. הוא ניגש לחצר של האדמו"ר, להויף, והוא דפק בדלת, הוא לא רצה להיכנס עם המגפיים מלאי בוץ להחלך את כל הבית, אז הוא אמר, ילדה פתחה את הדלת, והיא שמה לב שהוא במבוכה, הוא לא רוצה להיכנס לבית, הוא עמד ככה. אז היא אמרה לו, היא הרגיעה אותו, ואמרה לו שלא ידאג, הבן שמוירה, ביונס יידישה בלוטה זה גרייסה זך. או לשון הזה, או יידישה בלוטה זויכה גרייסה זך. זויכה זך. שלא ידאג שאצלנו בוץ יהודי זה גם דבר גדול. והוא מאוד התפעל מהילדה הזאת, הוא אומר ילדה קטנה. עכשיו הוא אומר שזה מה שהוא סיפר לאדמו"ר מסלונים, והאדמו"ר מסלונים גם מאוד התלהב מזה וחזר על זה בתיש לחסידים שלו. אז הוא אומר אצלנו בסלונים מקובל שזה היה הבת האמצעי, שזה היה הרבצן. איך מקובל? אני רוצה להגיד לכם, דבר ראשון, אם אנחנו מדברים על מהחי איתן הליבוי, התשומת לב פשוט לתת לעוד יהודי לחוש כמו בן אדם, לעודד עוד יהודי. סתם דבר מעניין, היה פה, יושבים בהתוועדות, זה החסיד של פרברנגן, היה פה התוועדות, הרב נכנס מכל סתם זה מוקלט, אבל מכל הבית כנסת היה יהודי אחד אורח פה, ספרדי, שניגע ממש לא כל כך, הוא מכל הבית כנסת ניגש ושאל האם יש לרב משהו לאכול, הגיע עם 2 צלחות. זה דבר שמדרפס קנן, זה סנסיטיביטי שהרבא רוצה שנלמד. מדובר על הרבנית, כולנו יודעים, הסיפורים שמאוד מאוד מפורסמים על הרבנית, שהרבצן היה פעם, אני חושב זה הגר מלונדון, ששלחה מישהי להעביר משהו לרבנית. הרבנית, היא באה לבית, והיא מוצאת, הבית היה מסודר לגמרי, 2 כוסות על השולחן, עם מפה ואוכל מוגש, אז היא חשבה שזה מאוד לא נעים, היא באה בזמן שהיא מחכה לאורח אחר, שהיא תתחפף משם זריז, שהיא תמסור ותצא. ולאט לאט היא מגלה, הרבנית מושיבה אותה, היא חיכתה לה. היא אמרה, מאז היא לא מסתכלת על עצמה באותו צורה. הרבנית פשוט נתנה לה להרגיש אין, זה הזמן הזה ששייך אלייך. באותו דבר היה עם 3 בנות, זה סיפורים ידועים, עם מחן חנה, שגם כן, היה להם כמה שאלות ומישהו הציע להם לשאול את הרבנית. הם באו, היא הכינה כאילו פה מגיע, או המלכה של אנגליה הגיעה, הרבנית סדרה לה. והאמת שאצלנו חסידים, עם אחדות של חסידים זה הנושא המדובר, פשוט לא מדברים על אריסטוקרטישקייט של הרבנית, שזה גם נכון, אבל פשוט התחושה לשני זה נוגע, ובפרט בשנה סקר, אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד דבר מסוים שנוגע לליבי. אתם יודעים, אני עוסק בחינוך, וכעת בחינוך צריך ישועה. יש מצב היום שדורש הרבה תפילה והרבה סייעתא דשמיא, שהממשלה פה באמריקה, בארצות הברית, בארצות החסד, כמו שהרבא אומר, מלכות של חסד, חוזרת באיזושהי צורה לצעדים שהיו בדורות קודמים, שהרבא רש"ב והצמח צדק נלחמו, להתערב בשמן תואר של ילדים, איך ללמוד, מה ללמוד, ובהמשך שרחמן מצלן יכול להגיע למי ילמד, ואיך, מה הקרדנשלס והדברים האלו. ואני רוצה להגיד שההתערבות של הממשלה
באלתרס הקודש, באיך יחנכו ילד יהודי, זה לא סתם, זה גזירה. והגזירה הזה, כמו שהרב אמר, בנוגע להי טייבס, שאמרו של חב"ד is nicht active, זה שטויות. אבל זה לא משנה. אם יש כזה גזירה ובזה זה מתלבש, אז זה סימן שהגיע הזמן שצריכים לעשות חשבון הנפש עד כמה אנחנו באמת על תרס הקודש. ולחזק את העניין הזה, כמו שהרב אמר, שצריך אייב זה זוגנה, אז לובביץ' זה nicht אקטיב, צריך להראות שלובביץ' אקטיב. והעניין הזה של חינוך על תרס הקודש זה לא מוקדש לבתי ספר, זה דבר שכל אחד ואחת מאיתנו זה נוגע לנו ורוצים לראות, יש את זה ברש"י, הוורט הזה של שמן טהור, שצריך להיות לגמרי על תרס הקודש, זה אחריות של כל אחד מאיתנו. אתם יודעים, זה, בשנס הקל הרב מדגיש את זה, שכל אחד יש בו את האנושים, נושים וטף. העניין של אנשים, הכרס הבייס, שהיא מסדרת את הערום בבייס, ואני רוצה, הערום, האווירה בבית, ואני רוצה לפנות אליכם ישירות ופשוט לבקש, אם יש גזירה בעניין הזה שיש רחמנא ליצלן, שהרוחות מבחוץ יכולים לפגום בתרס הקודש, אם יש כזה גזירה, אז אנחנו צריכים לוודא שהבתים שלנו לא נגועים באוויר העולם. כמה דברים שאנחנו צריכים לפעול מה נכנס לבית, וכל אחד מאיתנו צריך לקחת אחריות כמו הכרס הבית, בפרט בשנת הקל שכל אחד יש, כמו שהרב אומר, את האחדות בתוכו. כמה כל אחד מאיתנו דואג בבית שלו שהאווירה תהיה על תרס הקודש. הווי אומר, הווי אומר, האם רואים צורה של אבא שיושב ולומד? האם רואים צורה של תפילה? וזה לא פשוט היום. with the phones to get distracted. האם עד כמה אנחנו מהווים דוגמה לזה שרוחות העולם לא נכנסים? דברים שהעולם חושבים מופרכים לגמרי. כמה זה מופרך לגמרי אצלנו, כמה מופרך אצלנו הרוח שיכול רחמנא ליצלן לחדור מבחוץ. זה חשבון הנפש שכולנו צריכים לעשות, בפרט שיש לנו את העניין הזה של, זה פרשת השבוע, ברש"י השני השלישי, רש"י אומר שלפניהם ולא לפני עובדי כוכבים, למה אסור? אני אגיד לכם, זה נקודות שהן, אני דוגמה לחשבון הנפש. רש"י השלישי אומר בראשון, בפרשת משפטים, שלפניהם ולא לפני עובדי כוכבים, למה אסור לקחת לחוק, ללכת לערכויס? אומר רש"י שגם אם אתה יודע שהם יפסקו אותו פסק דין, יפסקו בדיוק כמו בית דין של ישראל, זה שמתחשבים בהם זה מייקר את שם עובדי אלילים. כמה אנחנו דואגים לצטט, אם אפשר לצטט את הרבא, אם אפשר לצטט דברי תורה, שמצטטים דברים שהם לא כתובים אצלנו. כמה אנחנו דואגים שהמקורות שלנו יהיו טהורים, ללמוד, לשאוב חיות. אני אומר דברים פשוטים, אבל זה הדברים ברגע שיש כזה גזירה, זה הזדמנות לעשות חשבון הנפש עד כמה כל אחד מאיתנו לא מושפע מהנחות העולם, הן בדיבור שלו, סגנון הדיבור, סגנון הלבוש, סגנון המחשבס. בכל אופן, לחיים, שבאמת מתוך התוועדות חסידים שהגזירה היא לא יצלח, ושיד חסידים תהיה לה עליונה כמו שהיה ברבים קודמים, ונזכה להתגלות נעל. לחיים, בוא נעלה, נמצא איתנו רב שלום שפירו, ראש כולל במנהטן, תורה סנטר, שיחלוק איתנו כמה עניינים. בוזר. C'est da. Puis c'est vite comme ça. Aïe, let it aïe, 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 aïe. Aïe, aïe, let it aïe, let it aïe, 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 let it aïe, let it aïe, let it aïe. Aïe, aïe,
links und nach vorne.
Hashem Yefonechu Hashem Elokeinu Beloikei Avoyeseinu darf machen a Brache achrein, sicher machen a Brache achrein. Rabbi zijn wel mensen. Schuten in mooi weer bij een weg alleen zeggen shaloi. Voor alleen zeggen shaloi te gaan. Door het aan naar zijn te komen. Laag het wel maar zonnig hebben. Nee, Shalom, wir können mir haben Mehlbuch, da bleiben wir gemacht, Shalom, Mehlbuch. Dan alleen maar gewoon op je gaffen. Gaan. Niet met Michiel Michel ben naar Allah Shalom Raskin. Waarom ben Rebbe Michiel Michel waarom ik gewoon Levi ben Jacob Shimon Levi Shimon ben de eerste van kunnen rodden. Dit is goed en voor slimme kwever Jankovic ik dat wel Levi ben ga rogen. Weet ik ben schön het worden kunnen. Je denkt dat slag gasur heb nog een gold dat een kussel hebben dat gaan bouwen voor ga besliegen ze kolke 24 kussel hebben de Britse groep nefes wat ze gaan besliegen begonnen gewoon Rusland we kan toch zijn kan gewoon. Het is goed dat we waarom kabatje in Sparta heb ik al niet als in Sparta je denkt dat gasur meisjes naar zalmen ze samen in Sparta heb je Josef Michael stem Sparta dat slag naar zo gaat zitten de meisjes met reizen Rivka gewoon in Sparta schieten ga hem zo die lopen altijd twee gewoon in Sparta schieten hebben Aria kunnen daar nachher heb staan David ben Sarah de vriend aan degene Simon Kircher we hebben mij bij Mazin Sparta die banen gaan zijn gewicht
Rebbe Yosef ben Kochvanizmo, Marat Maza, Masula Bat Miriam, Verschleim Chayis Lechen, Chanim Shulam Kohen ben Doba Nechea Spellen, Rebbe Yosef ben Choel ben Chan, Listatus en Choel Meir, Chaim Drezen, Marat Odel Rachel Maza Betrieb, Kol Cholozim, Yinu Mekisim Michal, Michal Asloch Chol Yonei, Rebbe Michal, Michal Shkamat Melech, over het Kedish, de Notzach Mchlat, Lizgal Tzkevish Rebbe, Mashiach Tzkeinu, Kol Mishon Tzelt Shtetfut Leidvadut, Chol Tet Etzli, aber Tas en Senti Shul Dator. שול להגיד לחיים, זכות הבוחרים שהיו היום בתונם. תום מנחם מנדל הכהן בן חנה, תום שלום דבי בן חנה סורה, תום שלום דבי בן שני ברוכה, תום שני זלמה בן חנה, תום יוסף יצחק הלוי בן מרים דבוירו, תום שני זלמה בן ישיבה, תום ינקי בן ישיבה יואל, תום יצחק בן יונית מנדל, תום לוי יצחק בן נחמה דינם, תום שלום דבי בן דבוירו לחיים. Eigenlijk voorstellen, maar Baruch Salim ben Froma. יישר כוח לכל העוזרים, מנדלזביץ', שמואל דורון, ינקה פרידמן, עודד קיזמן, יוסף וקנין, הרב בלאו וכל שאר העוזרים. לחיים.